היי גייז, מה קורה? אז היום אני איתכם עם סרטון אחר, שונה קצת, חמוד. אם תאהבו את הרעיון, תגידו לי למטה בתגובות, אם הייתם רוצים לראות אותי עושה עוד שאלונים כאלה בערוץ שלי, אני חושבת שזה ממש כיף וחמוד. אז תגידו לי ותעשו לייק לסרטון אם אהבתם. היום אני הולכת לעשות שאלון מאוד מגניב מתוך אתר פלייבאז. באתר פלייבאז יש מלא שאלונים כאלה ומשחקים, אז אנחנו היום הולכים לגלות עם איזה מוצר איפור אני לא יכולה לחיות בלעדיו. כמו שאתם רואים, אני כרגע נמצאת בחודש ללא איפור, וזה מאוד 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 מסקרן אותי לענות על השאלון הזה דווקא עכשיו. אז האם זו מסקרה, סומק או ליפסטיק? בואו נגלה. Let's start. שאלה ראשונה, כמה חברים היו לי בבית ספר? אחד או שניים, אבל הם היו חברים ממש טובים, אני הייתי חברה עם כולם, היו לי הרבה הרבה חברים, אבל רבתי עם חצי מהם. הייתי אומרת, הייתי חברה של כולם, פחות או יותר. מה הדבר הראשון שאת עושה בבוקר? בודקת את הטלפון, צורחת אל אבא שהוא לא העיר אותי, מצחצחת שיניים. וואו. במקרה הזה זה לא אבא, זה עידן, אבל זה לגמרי אני. צורחת, כאילו ישר אומרת לעידן, למה לא העירת אותי? אחי, אחי, אחי. שאלה שלישית. במסיבות אני מוצאת מישהו חמוד לרקוד איתו, עומדת ליד הדלת, מחפשת אנשים שאני מכירה, או רוקדת באמצע הרחבה. האמת שזה משהו שקצת השתנה אצלי, כי כשהייתי צעירה יותר ורווקה, אז אני הייתי זו שהייתי ישר הולכת לרקוד, אולי לא במרכז הרחבה, אבל ישר הייתי הולכת לרקוד, וזה לא עניין אותי כלום מי רואה מי זה. היום אני חושבת שקצת השתניתי. היום הייתי עונה בכנות שאני עומדת ליד הדלת ומחפשת את האנשים שאני מכירה, שזה מאוד מעניין אותי כי השתניתי. אוקיי, איך את בדרך כלל מתלבשת? כמה שיותר נוח, כמה שיותר סאביג', כאילו שונה מכל השאר, בוא נגיד ככה, כאילו אופנה משלך, או as stylish as I can, כאילו כמה שיותר אופנתית, וואו, או כמה שיותר נוח, או כמה שיותר, לא, אז הייתי אומרת כמה שיותר אופנתי שאני יכולה. מה האוכל האהוב עלייך? פילה מיניון? לא. פופקורן? לא. פיצה? נלך על פיצה. תסתכלי בטלפון שלך, מה התמונה האחרונה שצילמת. והאמת שהרגע צילמתי את התמונה הזו, אז אני אפילו לא צריכה לבדוק. זה תמונה של עצמי, שאני לובשת ג'ינס, ששלחתי את זה לאייל, הסטייליסט שלי, שהוא ישאל אותי מה דעתו. אז אנחנו נקרא לזה screenshot of a conversation, לא. Sunset, לא. סלפי. כן, הטלפון שלי מלא בסלפיס. מי הסלבריטאית האהובה עלייך? מישל אובמה, קים קרדשיאן או טיילור סוויפט? כמה אתם מכירים אותי? תרשמו עכשיו בתגובות מי אתם חושבים שאני הולכת לענות על התשובה הזו. ובואו נראה אם אתם צדקתם. אז קחו רגע הפסקה, תרשמו. מישל אובמה, קים קרדשיאן או טיילור סוויפט? אני בטוחה שאתם תצליחו בזה. כי התשובה היא כמובן טיילור סוויפט. איפה אפשר למצוא אותך במוצאי שבת? במועדון, על השפה שלי רואה נטפליקס, בבית של חברה שלי בודקת לראות אם היא באמת חולה או שהיא סתם לא רוצה לבלות איתי. אני לא יודעת איך לענות על השאלה הזו, כי כרגע שאני אימא, וכמובן שאני לא כזאת בליינית כי אני אימא והחיים שלי לא מאפשרים את זה, התשובה כרגע זה באמת על הספר או הנטפליקס. אבל אני חושבת שאני אענה על השאלה הזו, זאת אומרת, על האופי שלי, ואם לא היו לי עכשיו ילדים ויכלתי באמת לעשות כל מה שהייתי רוצה לעשות, אז הייתי רושמת במועדון, כי אני כזאת, אני אוהבת לצאת, לבלות, לרקוד, אני כזו. מה הסגנון סרטים שאת הכי אוהבת לראות? דרמה, קומדיות רומנטיות, או קומדיות. בשבילי זה לגמרי קומדיות. אני אוהבת סרטים מצחיקים, אני אוהבת כל מה שמצחיק, אני אוהבת לצחוק, גם ספרים מצחיקים אני אוהבת. מה את בדרך כלל רואה ביוטיוב? כל דבר מהיוטיובר האהוב עליי? סרטוני ביוטי או סרטוני דרמה? שאלה טובה. האמת. כאילו יש את היוטיוברים שאני ממש ממש אוהבת, ואני אראה כל מה שהם יעלו, וזה לאו דווקא מדריכי איפור, אז אני הולכת לענות כל דבר שהיוטיובר אהוב עליי מעלה. אני אוהבת להיות נאמנה ליוטיוברים שלי. מה את מעדיפה? כלבים? חתולים? אני לא בן אדם של חיות. זאת שאלה כל כך קשה, כי אני נשבעת, אני באמת אוהבת כלבים וחתולים ממש באופן שווה. טוב, מה אני אבחר? כי אני באמת, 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 הייתה לי חתולה, יש לי כלב,
אני אוהבת את שניהם כל כך שווה. זה קשה. אני, נראה לי אני הולכת לענות על זה כאילו הכי אמיתי, זה כאילו לגמרי תשובה שרוב האנשים לא יסכימו איתי. נראה לי אני הולכת להגיד חתול, כי חתול כאילו זה ממש מעט עבודה, זה לא מלכלך את הבית, והם באמת באמת נותנים המון המון אהבה. לא שכלבים לא נותנים אהבה, ג'אנגו חיים שלי נותן לי הרבה אהבה, אבל כאילו אם הייתי משווה בין השניים, היה משהו בקושקה, שזאת השם של החתולה שלי, שהיא הייתה כל כך רגישה אליי, שכשאם הייתי חולה או עצובה, היא הייתה נכנסת איתי ממש למיטה ומרגישה את זה, שנגיד כלבים פחות מרגישים את זה, כאילו אומרים הפוך, אבל anyways, אני חופרת, אני חושבת שאני הולכת להגיד חתול. Oh my god, ג'אנגו, אני מצטערת, אני מפתחת אותך, החיים שלי, ג'אנגו. כשגשם בחוץ, את מאוד מאוד שמחה, מרגישה לבד, ולא יודעת מה לעשות עם כל הזמן הפנוי, לגמרי שמחה. חולה על גשם, חולה על חורף, חולה על גשם. מה מבחינתך החופשה המושלמת? איפה? איפה מבחינתך החופשה המושלמת? הבהמאס? ניו יורק? לא אכפת לי כל עוד יש לי חברים איתי. וואו, זה ממש קשה, איך אני אענה על זה? בהמאס זה כאילו מדהים, אבל זה כזה בטן גב. ומבחינתי בטן גב זה הכי לא החופשה המושלמת. ניו יורק זה ממש ממש כיף ומגניב, אבל ספציפית אני לא מאוד אוהבת את ניו יורק. כאילו, אם הייתם נותנים לי עיר גדולה, אני מעדיפה את LA או את פריז או את לונדון, כל מקום אחר בערך. וזה לא כאילו, I don't care as long as I have my friends with me, כי אני לגמרי יכולה לטייל לבד. אני אפילו לא יודעת בעצמי. נראה לי אני אלך על ניו יורק אבל, כי כאילו זה נראה לי יותר מנסה להבין מה הראש שלי, והראש שלי נוטה למקומות כמו ניו יורק, שכאילו יש כזה שופינג ומסעדות, פחות בטן גב. זה מביא לי תוצאות. בואו נראה. מה היה? היה סומק, היה מסקרה והיה ליפסטיק. תנחשו מה אני קיבלתי. האמת שאני לא מופתעת, זה באמת הכי מתאים לי מבין כולם. Oh my god! תנחשו, איזה אני? מה נראה לכם שקיבלתי? אני ליפסטיק! אז כתוב פה, Oh, I didn't see you there. That's something you don't hear every day, do you? You're the life of the party, and you're definitely not ashamed of it. You like to be noticed, and for you, starting your day without any lipstick on is like leaving the house without any clothes. Wow, זה כל כך נכון. וואו, זה פשוט בול, זה כל כך אני, זה לא כאילו, וואו, זה אני, זה ממש אני. זה באמת נכון, כי כאילו, אם אתם שואלים אותי מה הכי חסר לי בחודש הזה שאני לא מתאפרת, זה דווקא, זה לא שכאילו רואים לי את האדמומיות בפנים, לא, זה פחות מהמקום הזה, אני פשוט נורא נורא מתגעגעת לצבע. בא לי ליפסטיק עכשיו, אני מתגעגעת לליפסטיק. בקיצור, אני אשאיר למטה את הלינק לסקר הזה, לשאלון, באתר פלייבאז, ואולי תרשמו לי בתגובות מה אתם קיבלתם, איזה סוג איפור אתם. בקיצור, I'm a lipstick. Hashtag I'm a lipstick. זה היה סרטון ממש כיף לצלם, כמו שאמרתי, אם הייתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, תגידו לי ואולי תשאירו לי לינקים לשאלונים שהייתם רוצים לראות אותי עושה. אני אוהבת את כולכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye!